שלום, כאן לירז מיכאלי מאימפרסיב בניית אתרים, והיום אני רוצה להכיר לכם את סדר, מערכת לניהול לקוחות ושיתופי פעולה המיועדת לעסקים קטנים ובינוניים. המערכת פשוטה לשימוש ועושה שקט בראש. לא מאמינים? המשיכו לצפות ותראו בעצמכם. המערכת מחולקת לשתי חלוקות מרכזיות, לקוחות ושיתופי פעולה בעסק. לכל אחד מהם יש כרטיס עם פרטי התקשרות, תיעוד פגישות ושיחות ותיעוד תזכורות. ברגע שלקוח או אחד ממשתפי הפעולה שלי מתקשר, אני ישר יכולה לראות במי מדובר ומה סוכם בשיחה האחרונה. הנה, שירה התקשרה אליי מהמשרד של רונן כהן. דיברנו איתה לפני הרבה מאוד זמן. בוא נראה מי זאת שירה. בטח, שירה היא אחראית הכספים שלהם. אני גם יכולה לרשום, שירה אחראית הכספים בעסק. מה תרוויחו מהמערכת? את העובדה שאתם לא באמת צריכים לזכור הכל. ברגע שזה כתוב במערכת, זה שמור. יהיה לכם מעקב של נתוני גבייה, מי חייב כספים, מי כבר שילם. הלקוחות שלנו ירוויחו יחס אישי ושירות מעולה. עוד כמה דברים שהופכים את סדר למערכת מצוינת לעבודה. אפשר לערוך את פרטי הלקוחות בהתאמה אישית. אפשר להיכנס למערכת דרך כל מחשב או מכשיר סלולרי ישר לאתר האינטרנט. והכי חשוב, תוכלו לישון בשקט כיוון שאנחנו דואגים לגיבויים, שדרוגים וסודיות המערכת. מהיום כבר לא תשכחו, ויותר חשוב, מהיום לא תצטרכו לזכור. משפצים את כל מה שחשוב לכם בסדר, ויודעים שהכל יהיה בסדר. לירז מיכאלי, אימפרסיב, בניית אתרים.